Очень красиво. Вы, наверное, коин? Да. Четыре. С праздничком. С праздничком. Квод Раф, шалом алейхем, хаг самех, מה שלומך? תודה, ברוך השם, מה נשמע? ברוך השם, מה שלומכם, איך מרגישים? ממש יפה עשו. כן, ברוך השם, תודה, תודה. התפילות שלך ממש גשמו. ברוך השם. העיקר שהקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו ברצון, שלכל עם ישראל בריאות, חיים טובים, מאושרים, שנה טובה, בחם אחלות, תלישה תהיה, דליג'ם תהיה, ואחת חושתיה. אמן. חודו ארס עולה תנשכונה. אמן. אדוני עוד לעמו ייתן, אדוני יברך לעמו בשלום. אמן. כל בסדר בזה, דשא.